אז יורם היקר, משפחת בילו, חברות וחברי האקדמיה, עמיתים, תלמידים, קהל נכבד שנמצא כאן, קהל נכבד שצופה בנו ושיצפה בנו בעתיד, כי אתם יודעים זה עולה לאתר ואפשר לראות את זה, אז ממוסמר מה שנקרא. אז אני נמצא כאן בתוקף תפקידי כיושב ראש החטיבה למדעי הרוח, שהמדעי הרוח גם כולל את מדעי החברה, אז מסביר מדוע אני נמצא כאן ומדוע יורם בילו נמצא כאן כמובן. למי שלא יודע, האקדמיה יש לה שתי חטיבות, אחת נקראת מדעי הטבע, אחת נקראת מדעי הרוח והחברה. עכשיו, מה עושה יושב ראש חטיבה? אז הוא עושה כל מיני דברים, יש כל מיני מטלות, חלקם יותר נעימות, חלקם פחות, אני חייב להגיד שרובם נעימות, זה בסדר, אבל יש גם צ'ופרים, הטבות בעברית אני חושב, נכון? היום זה צ'ופר, כן? זה חגיגה, חגיגה של מדע, חגיגה של עשייה מדעית, חגיגה של איש מדע, זה באמת חגיגה, זה משהו שאנחנו מאוד שמחים בו, אז תודה רבה יורם שאתה מספק לנו את ההזדמנות לחגיגה מסוג זה, ורק שתדעו שבאקדמיה, כשמגיעים לגיל 80, יש חגיגה, ואחרי זה כל 10 שנים יש חגיגה, אז החגיגה הבאה עוד 10 שנים בגיל 90, זה תתחיל לכתוב את הספר הבא, ו... יהיה לנו מה לחגוג. זה גיל 100 וכולי, גם בהחלט יש לנו. עכשיו, כמה מילים על יורם ועבודתו. הרומן של פרופסור יורם בילו עם תחום האנתרופולוגיה, ובפרט השילוב בינו לבין תחום הפסיכולוגיה, שיעקור מחצבתו האקדמי והמעשי, התחיל למעשה כאן, בירושלים, בתחנה לטיפול בילד ובנוער. בראיון לעיתון הארץ ב-2015, יורם בילו סיפר, לתחנה הזאת הייתה אוריינטציה פסיכודינמית מובהקת, אבל לא הצלחתי להתחבר באמת למושגים הפסיכואנליטיים או לתפיסה הזאת שיש מנגנונים אוניברסליים של הנפש. ראיתי שהילדים שבאו מהשכונות המבוססות, רחביה ובית הכרם, המשיכו בטיפול, ואילו הילדים ממוסררה ומקטמון לא. כשהמטפל התחיל לשאול אותם ואת הוריהם על חוויות הילדות שלהם, זה פשוט נראה להם לא רלוונטי. עבודת הדוקטורט שלי, זאת אומרת של יורם, אני ממשיך את הציטוט, כן? עסקה בזה. מדוע הילדים מהשכונות הללו נופלים מהטיפול ולאן הם הולכים? הם הלכו למרפאים מסורתיים, למקובלים שרשמו להם קמאות. מטופל שהגיע לקליניקה ההיא, זה סוף הציטוט. מטופל שהגיע לקליניקה ההיא הוביל את יורם בילו אל פותר חלומות מהעדה הבגדדית, שישב בחנות בסמטה ליד שוק מחנה יהודה. שם בין דוכני הירקות והדגים בצבצו הלכה למעשה ניצניה של קריירה מחקרית עשירה ומסעירה, מלאה חולמים, מאמינים, קמאות, דיבוקים, אמונות עתיקות ומנהגים חברתיים וקהילתיים מכאן ומשם. במשך 4 עשורים פוריים ביותר, התמקד יורם בילו בין השאר בממשק שבין פסיכיאטריה לתרבות, באתנו-פסיכיאטריה של יוצאי מרוקו בישראל, בפסיכותרפיה רגשית, סליחה, בפסיכותרפיה רגישה תרבותית בחברה החרדית, בחידוש פולחני הצדיקים בקרב יוצאי מרוקו בישראל, ובהתעוררות המשיחית בחב"ד בזמננו. פרופסור בילו הוא מחלוצי האנתרופולוגיה הפסיכולוגית בישראל, תחום המשלב בין רמת הפרט, גורמים אישיים והבין אישיים, לבין רמת הקולקטיב, הגורמים התרבותיים והחברתיים. כפי שהדגישה הוועדה שהעניקה לו את פרס ישראל בשנת 2013, מדובר בחוקר הישראלי הראשון שחקר באופן קליני מדעי השפעת מסורות תרבותיות על מצוקות נפש ודרכי ההתמודדות איתם. פרופסור בילו תרם גם תרומה מתודולוגית חשובה בתחום המחקר האנתרופולוגי-פסיכולוגי, הוסיפה הוועדה. התנהלות המחקר שלו מבליטה את היחסים ההדדיים. לאמור, החוקר מתבסס על מחקריו כדי לאשש את הטענות שלו, ואילו מושאי המחקר מצידם מתבססים על החוקר כדי לחזק את הלגיטימציה של פעולותיהם. אופי מחקריו, הן מבחינת התוכן והן מבחינת המתודה, זכו להד רב בקהילה האנתרופולוגית ברחבי העולם, והוא קנה לעצמו מוניטין רב בתחום חקר התרבות ובריאות הנפש. כל זה ציטוט מוועדת הפרס של פרס ישראל.
מעבר למתודולוגיה החדשנית, מסתרת היריעה האינטלקטואלית והמחקרית של בילו על פני תקופות, תרבויות ועדות, מהרי אטלס ועד צפת, מהעולים החדשים מצפון אפריקה ועד החרדים האשכנזים מהחסידות ואפילו בני השבטים בפפואה. עושר תרבותי אדיר שלפי שעה הסתכם בשישה ספרים, נכון? על אתרי שבהם, בעקבות אלחנן, מסע משפחתי בהוצאת קרמל, אנחנו נשמע בסשן השני היום. וכמה מאמרים בכתבי עת מדעיים חשובים. פרופסור בילו נבחר כחבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים בשנת 2015. הרצאת הבחירה שלו באספה הכללית עסקה בנושא איתנו יותר מתמיד, הנכחת הרבי מלובביץ' בחב"ד המשיחית. ואני חייב להגיד שאני זוכר את ההרצאה, לא את הפרטים, אבל אני זוכר את ההרצאה, בהחלט הרצאה מרשימה. מתוכה אני מבקש לשתף אתכם בניתוח רב הרבדים שהוא סיפק בה בנוגע לדמותו של הרבי מלובביץ', תוך שהוא משלב היבטים אמונים, תקשורתיים וטכנולוגיים הנוגעים בה. אני מצטט, הרבי הוא דמות בעלת נראות גבוהה בזכות תמונותיו הרבות, תמונות סטילס וסרטונים, הגודשות מרחבים פרטיים ופומביים בחיי המשיחיסטים. הרבי הווירטואלי הוא גם נגיש מאוד ומורגש כקרוב. הודות לתמונותיו ולעקבותיו הרבות במציאות האקטואלית והווירטואלית, ובייחוד הודות לאפשרות הפתוחה בפני כל לתקשר עמו וליהנות מברכתו באמצעות גורל אגרות קודש ובאמצעות תמונותיו. הנוכחות הקרובה של הרבי אינה מצטמצמת לטריטוריה החסידית. כיעל המלך המשיח, המנווט את מהלך ההיסטוריה, נוכחותו חובקת עולם. הרבי מתגלה בפינות רחוקות בתבל וגם בפני לא יהודים. זהו גם רבי מרובה או משועתק, משום שגילומיו רבים מספור וניתנים לשיעתוק. לעתים עד אין ספור, בניגוד מוחלט ליחידות ולערירות שלו בחייו ולנגישותו שהתמעטה והלכה ככל שהזדקן. זהו רבי קרוב מאוד, הן משום שדיוקנו ניסה על הגוף, והן משום, כמו למשל מסכי טלפונים ניידים, או על כרטיסי אשראי, כרטיסי ברכת הדרך, והן משום שאין מהססים להזיקו בענייני דיומה פעוטים, והוא גם רבי רם וניסה. השילוב בין האדרת הרבי לבין קרבה אינטימית אליו הוא מרתק. בסופו של דבר זהו גם רבי מבוזר, decentralized, מה שנקרא, שלכל חסיד יש חלק בו. סוף ציטוט. יורם בילו פעיל מאוד בשורות האקדמיה, וכשאמרתי על משימות יושב ראש חטיבה, זה בין השאר לשכנע אנשים להיות חברים בוועדות אלו אחרות, או לעשות פעילות כזאת או אחרת, יורם תמיד אמר לי כן. לא רק לי, גם ליושבי ראש החטיבה הקודמים. Okay? טוב, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. אני רק אזכיר שהוא עומד בראש הוועדה לאיתור חברות וחברים חדשים לחטיבה, משמש חבר הקרן לקידום מדעי החברה, וחבר ועדת התוכניות במדעי הרוח והחברה. בשנת תשע"ז הוא ריכז במשך שנה את פורום צעירי מדעי הרוח והחברה, המקדם פעילות מחקרית אינטלקטואלית משותפת בין חוקרים ממוסדות שונים ומתחומים שונים. כל המעורבות ומעורבים, הן בוועדות והן בפעילויות השונות שיורם לקח בהם חלק, יעידו על תרומתו הרבה, תובנותיו המעשירות, ונועם ההליכות שלו וענווה המובהקים. לגבי הכנס היום, אז כמו שיורם הדגיש בפניי, יש שני סשנס על שני ספרים, אחד ספר אסופה של מאמרים לכבודו של יורם, והשני הספר שהזכרתי, ספרו האחרון של יורם. אז לסיום, יורם, אנחנו בשם האקדמיה כולה, מאחלים לך עוד הרבה שנים רבות ופוריות של מחקר, עניין, סקרנות, בריאות איתנה ושמחה, בתקווה שאנו באקדמיה נמשיך להיות נזכרים מתרומתך לעבודת המוסד, ושתהנה, תמשיך ליהנות, ואנחנו מחכים לחגיגות ה-90. אני גם רוצה לבסוף להודות לצוות האקדמיה, המסור ביותר, על ארגון והפקת האירוע, סימה דניאל, זיווה דקל, כוחי ממרן, מיכאל זגורי, יעקב רוטמן, נלי לידר ממכון ון ליר, יאיר אשכנזי, שעזר בכתיבת הטקסט, מה סלט, הוא כתב את הטקסט. וכמובן למנכ"לית האקדמיה, גליה פינצי, ואני מאחל לכולנו,
ערב מענה. אז תודה, יורם.